איך הרב רואה את מה שקורה היום בפוליטיקה, כמובן גם הדברים החיוביים שמדברים עליהם וגם הדברים הלא פשוטים שמדברים עליהם, כמובן הקרע עם הציבור החרדי? טוב, קודם כל אני מצטער מאוד על הקרע, ואני כשאני שומע את ה... במיוחד תחנות חרדיות והעיתונאים, הם לא מוסיפים אהבת ישראל שם. אני אומר את זה בלשון המעטה. זה כואב לי מאוד, כל המציאות הזאת כואבת לי מאוד. אבל לצערי הרב, אם אני חושב על כך, סוף כל מדברים על החרמה. מי מחרים כל הזמן? איפה נמצאים ספרי קודש של ענקי עולם בישיבות החרדיות? איפה נמצא באיזו ישיבה חרדית ספר של הרב קוק זכרונו לברכה? מי מחרים? הרי זוהי החרמה טוטלית כל הזמן. כל הסקנצ'יק שנבחר לכנסת ישר מקבל את התואר רב. ורבנים אמיתיים שלנו, שנזכרים בעיתונות הקרויה החרדית, נזכרים בשמותיהם. זה הרי מזעזע, זוהי החרמה טוטלית כל הזמן. לא החרמה פוליטית, לא מפני שמישהו טבע אותה. אנחנו לא טבענו עכשיו להחרים את החרדים. לצערנו נתקלנו לתופעה הזאת, שצר לי עליה, זה כואב לי. אבל שאף אחד לא ידבר על החרמה, אלה שהם אמני ההחרמה כל הזמן. הרב נמצא בקשר עם מנהיגי הבית היהודי בימים אלו, תומך, מלווה אותם? כן. באיזו רמה, אם הרב יכול לספר? לא.